אין היה ברכות ט', ריש צדי וו. ומאי הווה עלי דהו מנאה? ומה היה בסופו של אותו מין שפקפק ברב ששת? כי בא המלך ועשו חגיגה גדולה וכולם הלכו, כולל רב ששת שהיה עיוור. אמר לו אותו מין, בשביל מה אתה הולך? הרי אתה לא תראה שום דבר. אמר, אתה תראה שאני רואה יותר טוב ממך. כי אותו מין מתייחס לדברים רק למראית העין, והרב ששת מתייחס אל המלך, גם גוי, מצד הוספת צדק ומשפט בארץ. זה קשור לבחירות. לא לבחור על פי מראית העין, אלא מה שמוסיף טובה וצדקה בארץ. טוב, ובסוף התברר באמת שרב ששת מבין יותר ממנו, אף על פי שהוא עיוור. טוב, אז יוצא שאותו מין הוא לא הצליח. אז מה, איך הייתה התגובה? מה יבא על ידע הוא מינה? איקא דאמרי, יש אומרים, חברוי, החברים שלו, כחלינהו לעיני. עברו את עיניו, רש"י נקרו את עיניו. זה לשון נקייה, כחול. ויקא דאמרי, רב ששת נתן עיניו בו, נזיפה חמורה, ונעשה גל של עצמות. הבנו. המינות תשחית בתאותיה הרעות את שלום החברה האנושית. זה לא מעניין אותם. המינים, על פי רוב המינים זה הנוצרים, לא מעניין אותם שתהיה חברה אנושית של צדק ויושר ואמת. אלא מה? מאשר המגמה הפנימית של אל הפוחזים אינה קיים חיי שעה גסה. הם רוצים ליהנות, רוצים לתת פורקן לכל מאווייהם, גם הגסים. כמו בימינו בארץ, רוצים שאפשר יהיה להתחתן איש עם איש, אישה עם אישה, איש עם כמה נשים, אישה עם כמה גברים, וזה גם יגיע אח עם אחות, אב עם ביתו, אם עם בנה, וכן הלאה. מתי זה יגיע לזה? אנחנו לא יודעים, אבל זה המדרון. רוצים ליהנות בצורה הכי גסה שבעולם. ובשביל מה צריך מלך? כמו שמוגדר בספר אורות. בשביל מה צריך מדינה? חברת אחריות גדולה. חברת ביטוח. חברת ביטוח זה לא אידיאל. אני נותן כסף, הם דואגים לי לרכב. חבל על הכסף שאני משלם, אבל סך הכל כדאי. זהו, זה המדינה, זה החברה. הנה, מה לחברת ביטוח יש איזה אידיאל רוחני? לא. הסכמים.
ממוניים. על כן, גם בחברתם עצמם, לא ייכון מעמד השלום, ורעה תצא עליהם מקרב ביתם, כי הרע יאכל קצתו את קצתו. הם אנשים שרוצים ליהנות מהחיים. אגואיסטים. זה כלפי חוץ, אבל הם רוצחים. הם רצחו הכי הרבה אנשים במין האנושי. מלחמות הדת מגרמניה, קתולים פרוטסטנטים, לא יהודים, ביניהם 8-9 מיליון הרוגים. אז, פעם היה בפריז חתונה פרוטסטנטית, באו הפרוטסטנטים לחתונה. הקתולים ניצלו את ההזדמנות, רצחו את כולם. קראו לזה לילה של סנט ברטלומי, משהו כזה. כלפי חוץ הם לא מראים שהם נהנים מהחיים. א', לא כולם כמרים ונזירים. בוודאי יש נוצרים חסידי אומות העולם וצדיקי אומות העולם. הם 2 מיליארד. אז גם אם יש אלפית, זה כבר 2 מיליון אלפית. וגם אם יש רבבית, זה כבר 200,000. אבל זה לא מייצג עכשיו. אם אתה חושב שהכמרים למיניהם הם כולם אידיאליסטים, זה לא נכון. הדגל המלחמה של הפרוטסטנטים זה היה נגד אגרות מחילה. מה זה איגרת מחילה? מי שעשה עבירה משלם כסף לאפיפיור ומקבל איגרת שהחטא נמחל. וזה תלוי בגודל העבירה. ככה האדם עשיר עושה לו עבירות. והאפיפיור מרוויח כסף. עסק טוב, נכון? זה הבדיחה, ילד נכנס לאפיפיור. יש לך עבירה ב5 אגורות? האפיפיור לפעמים היה מושחת עם נשים. וזה היה ידוע. בסוף הצרפתים נמאס להם, הקימו אפיפיור פרטי באביניון. אז היו 2 אפיפיורים. וכל אחד הפיץ את השחיתויות של האפיפיור השני. היה בן לאפיפיור. וגם הוא היה אחר כך אפיפיור או משהו. זה לא ככה. בארץ יש מנזרים של נזירות. הנזירים מנצלים אותם, את האנשים האלה. הן פונות למשטרה. המשטרה אומרת, תסתדרו ביניכם. רק זה חסר למשטרה להסתכסך עם האפיפיור. תסתדרו ביניכם. בסוף נזירה נמאס לה, יוצאת לעיתונות וכל הפרשייה מתפוצצת. כשהייתי ילד, היה אחד נזיר מאוד מפורסם. הוגה דעות עמוק עמוק, כל הנוצרים הריצו אותו. הוא מת מהתקף לב. בבית, בבית זונות. אז כמובן זה התפוצץ בכל העיתונות. כל העיתונות הצהובה, האתאיסטית, כתבה על זה.
נו באמת. אז פעם היה בחור אחד, עלה לארץ מרוסיה. והיה בצבא. אחר כך היה גר ביפו בודד. משפחה נוצרית קרבה אותו. אמרו לו, אולי תתנצר. נתנצר. אחר כך אמרו לו, אולי תהיה כומר. נסע לגרמניה, כמה שנים. למד שם כמורה, באוניברסיטה הוותיקנית. רק הוא הרגיש שמשהו שם מזויף. תמיד היו מדברים נגד מדינת ישראל, מתעללים בערבים. מה מתעללים בערבים? אני הייתי חייל 3 שנים, לא מתעללים כלום. עשו פעם טיול בארץ, לא תל אביב, חיפה, כפרים ערבים, זה ארץ ישראל. וואה, שיש זיוף. נכנס לאינטרנט, באתר של מכון מאיר, למד דברים מעניינים. לאט לאט התקרב. היה מקשיב שיעור עם מכון מאיר, ושם כשהיה צריך לתת שיעור היה לוקח שיעורים עם מכון מאיר. כמובן לא אומר שזה מכון מאיר. היו אומרים, אתה אוריגינלי, אתה זה. יום אחד נשבר לו. טלפן משם למכון מאיר. אפשר לבוא ללמוד? כן. אבל אני גרמני? כן. אבל אני כומר. אתה יהודי? כן. בוא. והוא בא ללמוד מכון מאיר. ונפגשתי איתו עם הרב גרינוולד שעה, שעתיים. אחר כך אמר הרב גרינוולד, ממה ששמענו מפיו, כל מה שאנחנו מדברים, זה נכון. בלי שאנחנו נפגשים. הוא הראה תמונת מחזור שלו, אלה 30 חבר'ה. כולם, חוץ מזה, חיים עם גברים. הנזירים חיים עם גברים. מעניין, אה? חוץ מזה, הוא אומר שהמורה שלו, הרם שלו, פעם נכנס לו בלילה במיטה. אז הוא הזדעזע, מה זה, מה זה? כאסור. הוא אמר, עזוב, עזוב. עכשיו, האפיפיור הלפני הקודם, שכחתי שמו, שם גרמני. הוא היה אפיפיור מאוד מחמיר. היה שייך לאינקוויזיציה וכו'. הוא אמר שבמנזרים צריך להיות הפרדה בין גברים. הוא ידע מה קורה שם. זה גן עדן בשביל אנשים כאלה, מנזר. גברים עם גברים. גם נשים עם נשים, פחות. אבל נוח את עדן מיכלם שקרים. קיבל תלונה מהארגון העולמי של בעלי נטיות הפוכות. הבינו בדיוק מה רוצה. יום אחד הוא התפטר אחרי שנה. למה? אני זקן, אין לי כוח. ושנה לפני כן לא היה זקן. זוכר, ישבתי פה, ראיינו אותי ברדיו בארץ, מה אני אומר על זה? אמרתי לעצמי, עכשיו אני אעשה חשבון, אבל בחוכמה. אמרתי שהאפיפיור הזה, למה הוא התפטר? לא בגלל שהוא זקן, אלא כתוב בעיתונות באיטליה, אוסרבטורי רומאנו, שהיומן האישי שלו פורסם באינטרנט, מישהו חדר ופרסם. הוא לקח 3 קרדינלים, אמר, תחפשו מי עשה את זה, מצאו, העוזר האישי שלו. אבל עקב זה הם גילו עוד כמה דברים, שגדולי הוותיקן מבלים לילותיהם ברומא, בבתי זונות ובבתי זונים, גם וגם. וזה דבר שהוא לא יכול לסבול. אמרתי, כל הכבוד לאפיפיור הזה, כל הכבוד. כמובן, זאת לא הייתה הכוונה שלי. הכוונה שלי לחשוף
מה קורה שם. אז אל תהיה נאיבי. אבל כל זה שום דבר. הכי חמור זה מה שהם עושים לילדים. פדופיליה. אנשים מבוגרים עושים, התחשבו עם ריבונו של עולם. אבל אתם עושים את זה לילדים. חסרי ישע. אז אל תיפול בפח. הם לא כאלה צדיקים מופלגים. הנזירות זה יותר טוב. אבל גם לא. בדודה שלי. קצת יותר ממני, מבוגרת, כמה שנים. היא הייתה בשואה, החביא אותה במנזר. ילדה בת 5. כמובן היא מאוד פחדה שבאמצע לילה תגיד בטעות שמה ישראל וזה הסוף שלה. אף אחד לא ידע שהיא יהודיה שם, חוץ מאם המנזר, שהייתה צדיקה תאומות העולם. אם היו מגלים את הילדה, היו שולחים את הילדה ואת אם המנזר למחנה השמדה. אבל שאר הנזירות, היא אומרת, כל היום אוכלות, משמינות, הפה שלהם מסריח שום ובצל, והן מדברות כל היום על גברים. אז למה הן נזירות? למה לא התחתנו? אכזבות רומנטיות. כל הגברים זבל, לא רוצות גבר. אבל זה מה שיש להם בראש. אז אל תהיה נאיבי. זה לא בדיוק ישיבת עטרת ירושלים. זה לא ככה. כמובן, גם אנחנו לא צדיקים, אנחנו עושים עבירות, אבל אנחנו לא צבועים בצורה כזאת. זה... אבל יש שם חסיד אומות העולם, בוודאי. גם אם זה רבבית, זה 200,000. ואם זה אלפית, זה 2 מיליון. המון, 2 מיליון. אם זה אלפית, אולי זה מאית. מה זה 20? הם לא רוצים, הם לא מראים שהם רוצים ליהנות. בגלל כל הנזירות הזאת. לא, לא ללכת על פי מראית העין. יש אנשים צבועים. ורמאים, וכולו וכולו. לפעמים גם רבנים זה ככה. הוא צדיק גדול, וזה וזה וזה, בסוף מגלים דברים וזה. הרבה פעמים. רבנים מדקדקים דקדוקים קטנים של הלכה ומציקים לאנשים. ובסוף מתגלל וזה, וזנות ואונס ודברים. יש כזה סיפור. אישה באה אל הרב לפני פסח. האם הסוודר הזה קשר לפסח? מה קורה סוודר? לא, בגלל החוט של הכפתור. מה החוט כפתור? תפרתי את הכפתור עם מחט. עם אותה מחט אני תופרת צוואר ממולה, יודעים, עם קמח. אז אולי המחט חמץ והחוט חמץ. אמר הרב, אספר לך סיפור. יהודי בא אל הרב, אמר, מצאתי חבל ברחוב. תחזיר את החבל. כן, הרב. אבל כשמצאתי את החבל ולקחתי אותו, היה סוס. אז תחזיר את הסוס. הרב, סוס וחבל לא מסתובבים חופשי ברחוב. הייתה עגלה רתומה לסוס. תחזיר את העגלה. והעגלה זה סתם לא נוסע סתם, היה כספת עם כסף וזהב. תחזיר כסף וזהב. אבל זה לא נוסע לבד. היה נהג עגלון. צעק הרב, ומה עשית עם העגלון? אמר, הרקתי אותו. למה הרקת? זה אי אפשר לתקן, התחיל לצעוק הרב, למה להרוג? זה אי אפשר לתקן.
האישה אמרה, נכון, הרקתי את התינוק שלי שנולד מחוץ לנישואין. הבנתם? הרב הבין שהיא מנג'זת על שאלות כאלה, זה כדי להחביא דברים חמורים. כגון זה. אז הוא צעק וזה. אז לפעמים אדם הוא כזה מבלבל במוח, עם חומרות, ובאמת הוא מושחת. זה גם קורה אצל יהודים. אבל זה נדיר. אבל זה קורה. אבל שם, זה לא כזה נדיר. טוב, עד כאן קצת דין וחשבון. ואיפה הוא בשואה? למה לא מנעו? למה לא צעקו? כשהגרמנים כבשו, האפיפיור שתק. כבש סקנדינביה שתק. כבש את פולניה, דיבר. כי הסקנדינבים הם פרוטסטנטים, לא אכפת לו. הפולנים הם קתולים. ואיך הוא צעק? הוא מביע צער על הסבל משני הצדדים. ודאי, היו גם חיילים גרמנים חטפו כדורים. אז הוא מביע צער על הסבל משני הצדדים. זה האפיפיור, פיוס 12. נו באמת. וכמה הם עשו לנו פוגרומים וצרות. האינקוויזיציה, הכמרים, הנזירים, הם היו סדיסטים. אהבו לראות אדם סובל. אתה רואה כלי העינוי שהמציאו, אפשר, יש תמונות באלבומים, באנציקלופדיות. בשביל מה כל כלי העינוי? כדי שאדם יתנצר. הוא לא רוצה להושיע לעולם הבא. לא מבינים את זה. אכזריים שאי אפשר לתאר. אז פעם, מישהו שהלך ליוטיוב, שהיה דו-שיח בין פרופסור לבוביץ' ופרופסור באוניברסיטה העברית, כומר נוצרי, ראש החוג למחשבת ישראל, פרופסור דיבוע. ושמתי לב, פרופסור ליבוביץ' עומד ככה, הוא לא מסתכל עליו, מפנה חצי גוף, לא מסתכל עליו. אנחנו לא חסידים של פרופסור ליבוביץ', אבל את הנצרות, הוא אומר, זה עבודה זרה, זה בא מהיוונים וזה. הוא אומר לכומר, אתם עשיתם פוגרומים ורציחות וזה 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 וזה. מה ענה הכומר? שום דבר. מה הוא יענה? הוא יענה זה בסדר? זה הסוף שלו. הוא יענה זה לא בסדר? אז זה גם הסוף שלו. אז הוא מבזה הדורות הקודמים של האפיפיורים, אז זה מתחמק, אומר. זה נושא מסובך שיש לדון בו, בלה בלה בלה. אנשים רשעים, אכזריים. הפולנים, קתולים, כאלה אנטישמים, כאלה מרושעים, כמו הנאצים. למה הקימו מחנות השמדה בפולניה? כי ידעו שהפולנים יהיו שבעי רצון. אם הפולנים רצו, יהודים שברחו ממחנות השמדה, הפולנים הרגו אותם. אם רצו למנוע מחנות השמדה, זה לא קשה. לוקחים חומר נפץ קטן, שמים תחת פס הרכבת, פאק! נגמר. אין לך חומר נפץ. תיקח מוט, זה מסובב את הבורג, תוציא. כמו שעשתה בצרפת המחתרת הצרפתית. כל הזמן פיצצה את פסי הרכבות. לא אכפת להם. היהודים חזרו במחנות השמדה,
עשו להם פוגרום בקלצק. חזרו היהודים הביתה, יושב פולני. אומר, זה הבית שלי? אומר, הפולני לא. אומר, הפולני, יש לך מסמכים? ודאי, הוא הלך למחנה השמדה עם מסמכים. עד היום הזה מתנהלים משפטים על הרכוש הגנוב מהיהודים בפולניה, עד היום. שעברו, לא יודע כמה, 70 שנה. אז לפעמים מלך פולניה היה מגן על היהודים. למה? אזרחים ישרים, הגונים, לא גנבים, מוכסים, לא גונבים. היה מגן עליהם מפני הפוגרומים וכל, כמו המלך פוניאטובסקי ואחרים, כמה שיכלו, בגלל האינטרס של פולניה. מה את מספר סיפורים? בגירוש ספרד, איזה אכזריות. זה לא רק גירשו. לקחו להם כל הנכסים. והפיצו אגדה שהיהודים בלעו מטבעות זהב. היו באים עם שקים, חותכים את הבטן, לוצאים מטבעות זהב. נו, באמת. אז היהודים מצאו מחסה בטורקיה. אמר הסולטן לספרדים, ליהודים אין מטבעות בבטן. יש מטבעות זהב בין כתמי מצחם. תגרש אותם. אני אקח אותם. אני אהפך. עכשיו אני, לאימפריה העולמית, בזכות היהודים. זה מה שהם לא עשו לנו, הנוצרים, וגם לעצמם. אפילו באירלנד, נכון? לא לפני הרבה זמן. קתולים, פרוטסטנטים, הורגים אחד את השני. לא... לא לתת בהם אמון. כל הכמרים פה בארץ הם אנטי-ישראלים. מה, אבל אתם רואים מה קורה פה. היה אחד צרפתי, לא אנטי-ישראלי, ארשבישוף בויון. דיבר, לא, ישראלים בסדר, בסדר. הוא חזר לצרפת. נגמר הנושא. פעם נפגשתי עם כומר נוצרי גבוה. הוא רוצה לדבר איתי. אמרתי, אני לא... מה אני אדבר איתו? הוא אומר, לא, הוא הסביר שהוא פרו-ישראלי. תמיד מפגישים אותו עם אנשים חשובים, שרים. הוא גם רוצה להיפגש עם אנשים רגילים. נפגשתי איתו. הוא אומר שכמה פעמים פעם הוא כתב מאמר בעיתונות הצרפתית. לטובת ישראל נגד ערבים. קרא לו ראש הממשלה. אמר, אתה לא כותב יותר ככה. אנחנו צריכים יחסים טובים עם הערבים בגלל היצוא הצרפתית, הצרפתים להיות ערב. אתה לא כותב יותר. כל פעם שיש אירוע, מי שהוא ממונה מטעם משרד ראש הממשלה, מטלפן אליו, אומר, אתה לא כותב. מסודרים אלה, אתה לא כותב. הוא כתב את זה בעיתון הנוצרי. אז הוא באמת חסיד אומות העולם. פעם הוא הביא קבוצה לפה, בסדר. פעם הוא אמר, אני יכול להפגיש אותך עם ראש סמינר. סמינר לכמרים. טוב. שאלתי את ראש הסמינר, מה אתם לומדים שם? אורות הקודש. בעברית. לומדים אורות הקודש בעברית. לא אורות. אורות זה כלל ישראלי. אורות הקודש זה רעיונות קטנים. אז הם לומדים אורות הקודש. זה משונה. הקיצור, תישאר פה. אל תלך. ללמוד אורות הקודש. אורות התאומה, חושכי התאומה. יש חוברת, יהדות ונצרות פה.
הרב ציודה נפגש עם פגישה עם כמרים נוצרים. זה היה מלכודת. אמרו לו פרופסורים. אחר כך התברר שזה פרופסורים לנצרות. טוב, היו בבית, לא רצה לזרוק אותם. וכן, אז הם אוכלים אחד את השני. כי מי שרוצה ליהנות מהחיים, וזה כל מה שמעניין אותו, ולא צדק ומשפט, והשני מפריע לו, אז הוא אוכל את השני. הם הורגים אחד את השני. לא רק אותנו הם הורגים. על כן, לעומת השקפה, לעומת השקפה פחותה של העמדת יסוד הראייה והקבלה של פני המלך, גם כן, רק לפי מידת התענוג שהוא מקבל מצד פרטיותו בקרתו בחלק. למה המין הולך להקביל פני המלך? כי זה אירוע, מופע, רב, פאר. הוא נהנה מזה. תוקים בחצוצרות, אני יודע מה, מנגנים, בגדים יפים, אירוע. אירוע יפה, בשביל זה הוא הולך לשם, ליהנות. כל מה שמעניין אותו זה ליהנות. כל הנאות שבעולם. אם בא המלך, זה גם סוג של הנאה. תמיד יש ויכוחים בבני עקיבא. תרבות המערב, לא תרבות המערב. תרבות המערב, הגדרה זה עולם של מילוי הנאות. מסילת ישרים, עולם של מילוי חובה. תרבות המערב, עולם של מילוי הנאות. כל המרבה ליהנות, הרי זה משובח. וממציאים הנאות חדשות. באינטרנט, מלא. 2 מיליון אתרי זימה באינטרנט. בפייסבוק, בסמארטפון. ממציאים הנאות, והנאות אוכל, והנאות נשים, וזה בלי סוף. זה כל מה שמעניין, הנאות. חיים רק פעם אחת, נהנה. זה תרבות המערב. תבוא הרעה של חבריה, ייקחה לו עיניו, ותקום ערבוביה ומאומה בין החברים הרעים עצמם. הם לא אידיאליסטים, הם לא חברים. הם אגואיסטים. חברה שבנויה על יסוד ההנאה היא חברה אגואיסטית. ובסוף, יחסו אחד את השני. אתה לא צריך לחסל אותם. אתה לא צריך לחסל את הערבים. הם יחסלו אחד את השני. מה זה יחסלו? מחסלים. מחסלים אחד את השני. סברה בשתילה, ערבים נגד ערבים. למה לא התערבנו להציל אותם? באמת. בעזה, יש שם חמאס כל זה. מתעללים בערבים. הורגים אותם, מציקים להם. עד מוות. ודאייש. דאייש לוחמים נגד ערבים. לא לוחמים נגד מדינת ישראל. הורגים אחד את השני. מוכרים נשים בשוק. המחיר עולה מ-30 דולר ל-130 דולר. יש פתק, לפי הגיל, לפי היופי. קונים לשפחות נשים, נשואות, שהרגו את הבעלים. הם הורגים אחד את השני, הערבים. גם הערבים פה ברחוב, הם לא אנשים טובים. הם אונסים את נשותיהם. אנשים שותקות. אם ידברו, זה הסוף שלהם. גם משקף בהמה יש אצל הערבים.
איך יודעים? לפעמים חיילים נכנסים פתאום, זה הפתעה, מה שהם רואים הם על סף התעלפות. לא כולם, גם פה יש חסיד אומות העולם, אבל הם אונסים את נשותיהם. אישה זה לא בן אדם, זה חפץ. האידיאל שלו ידוע, אם הוא, איך קוראים לזה, מי שמתאבד, שהיד, הוא בעולם הבא יהיו לו 70 בתולות. רגע, אפשר לשאול, והבתולות שאלו אותם? מה זה לא בן אדם? זהו. תראה איזה בן אדם. מוחמד, הוא התחתן עם 15 נשים, אבל מותר רק 4. קיבל אישור. התחתן עם אשת איש. אסור. המלאך גבריאל התיר את הקידושין. אנס אישה בכוח, יהודיה, שמה לו רעל באוכל, אז הוא סבל מההרעלה כל החיים. זה מוחמד. זה לא משה רבינו. איך אומרים? זה כל כך לא, שאפילו מאשתו משה רבינו פרש. זה לא משה רבינו. וזה תאוות נשים, תאוות רצח, מוחמד. אז הם גם הורגים אחד את השני, וגם הנוצרים הורגים אחד את השני. כי אם האידיאל של העולם זה ליהנות, ואתה מפריע לי ליהנות, אני מחסל אותך. אתה מבלבל לי במוח. זה כמו חיות. אמר הפילוסוף האנגלי תומאס הובס, אדם לאדם זאב. זה פתגם של סופר רומאי עתיק. פלאוטוס, לא רפאל פלאוטוס, פלאוטוס אחר. אדם לאדם זאב. אבל הזאבים הם, איך קוראים לזה? חיה חברתית. מה? בחיים בלהקה. חיה חברתית. מעולה. מה פירוש עם חיה חברתית? כי זאב לא יכול לתפוס טרף. הטרף רץ מהר ממנו. אז הם בלהקה. בחצי עיגול רצים אחרי הטרף, אז טרף חייב לרוץ לכיוון מסוים, ושם חצי עיגול סוגר, והם תופסים את הטרף, ואוכלים אותו. זה החברתיות, כדי לתפוס את הטרף אחר כך. כשראש הלהקה מזדקן, מחליפים אותו, עושים קרב. בינו ובין הזאב שכן רוצה להיות. זה לא קרב עד מוות. אם הוא מצליח לתת לו מכה פה, מכה שם, זה אומר שהוא ניצח. אז הזאב החדש הוא ראש הלהקה, והזאב הישן נזרק מהלהקה. וכמובן הוא מת מרעב. ועל פי רוב, הזאב החדש זה הבן של הזאב הישן. זה בעל חיים החברתי. גם זה באירופה. באמריקה יש זאב אמריקאי, נקרא קויות. אותו דבר. אז קוראים לזה בעל חיים חברתי. חיים בלהקה. אבל זה חברתיות של רשע. אותו דבר פה. זה לא חברתיות אמת. אז מה יהיה עם המין האנושי? אתה מייאש? לא. לאט לאט משתפר, המצב היום לאין ארוך יותר טוב ממה שהיה פעם. אבל אמרת בזה ערבים וזה, בסדר, פעם היה יותר גרוע לאין ארוך. לאט לאט משתפרים,
גם ערבים יש חסידי אומות העולם, גם ערבים, לא כולם כאלה, גם נוצרים, לאט לאט, עוד כמה שנות מאמץ, מאות, אלפים, רבבות, לא יודע, ותמלא הארץ דעת את השם כמה יראים וחסים. האדם הוא בא מן הבהמה, הוא עדיין בהמה, במידה מסוימת. גם יש יהודים הם בהמות. תשאלו את העובדת הסוציאלית בפינה, אם הם לא, היא לא פוגשת אנשים שהם בהמות וחיות, בוודאי. מה נעשה? אבל סך הכל עם ישראל זה לא בהמות וחיות. עם טוב. אני נשאר. על אף הבחירות אני נשאר. אם כן, בחוסר סדר מוסרי המחזיק מעמד בטוח מצד כישרון הנפשות לעצמן. כל מה שהם רוצים זה לעצמן. והכחשה בקודש, ברוחניות, המגיע, המגעת, עד פריקת עול מלכות שמיים לגמרי. היא תתבטל רק מכוח הקדושה, מהוד הטוב והצדק, מחוד של חסד הנמשך, על אוהלי צדיקים וישרי לב, מההכרה מוחשית של נועם השם הנמצא תמיד עם איש, צדיק תמים, גם עם חושיו הגשמים, אינם בשלמות ואורני בשר איתו. כן, המין האנושי מכחיש המינים ברוחניות, בקודש, פריקת עול מלכות שמיים. איך זה יתרפא? על ידי שיהיו הרבה צדיקים. אחד צדיקים לא כל כך מוכשרים. אחד הוא עיוור, אחד הוא זה. אבל תראה איזה חיים. איזה קדושה, איזה אור. וזה מה שירפא את המין האנושי. עם ישראל בית חרושת לצדיקים. ולעם צדיק. וזה יקרין על כל המין האנושי. ישיבה, בית חרושת. לא בית חרושת, בית מלאכה. כי זה לא לפי קו ייצור. כל אחד הוא אחר. זה בית מלאכה. להוציא אנשים עם מידות טובות. תורה, מידות טובות, יראת שמיים. זה ירפא את האומה. מתוך שזה ירפא את האומה, בסוף זה ירפא את כל המיני אנשים. טוב, זה סיום נחמד. זה בין הזמנים. שלוש מאות שבע.